הקבוצה יצאה לדרך על שביל ישראל. יאללה, שביל ישראל, התחלנו. התחלנו, קדימה לדרך. הופה, היי. משהו מעניין מאוד, מאוד מעניין. הייתי פעם בקטע אחר, קרוב יותר לים. הקטע הזה פעם ראשונה שאני נמצא. איך שזה נשמר יפה. רק חבל שלא מפתחים את זה. שוב יוצא חוג המטיילים לשביל ישראל, והפעם הולכים לאור חמת המים העתיקה, שתחילתה בימי אורדוס במאה הראשונה לפני הספירה. על פניו, טיול קל של כ-7 קילומטרים בתוואי שטח נוח, בלי עליות וירידות. אבל אתגרים שונים צפויים במסלול, והחברים כבר מתגברים עליהם באומץ רב. זה מזכיר לי את התקופה שלנו בווייטנאם, אתה זוכר, ישראל? בטח. אה, כן. בהון צ'אנצ'ין. הון צ'אנצ'ין, כן. אני אוהבת צמחייה, עיניי פקוחות לראות את הפרחים. ים של עיריות, רקפות בתוך הסלע, חגיגה בטבע. אז נתחיל בברוכים הבאים לג'סר זקה ולג'וחה גסטהאוס, העסק החברתי. הכל התחיל מהסטיגמות השליליות, ואצלי זה התחיל מהשבילסטים. בדיוק כשאתם נכנסים ממנהרת הזמן, יש כאן עלייה קטנה, שבעצם כשישבתי לי פה בבית קפה למטה, אני רואה בחור עם תרמיל על הגב, והוא עושה את העריכה שלו כאילו בספיד, ברייס, המבט הראשון שלו, מחשימם וזכרה משביל ישראל, למה סימנו את זה בג'סר א-זרקא. לברוח מהכפר כמה שיותר מהר. אוקיי? אז תמיד קראתי להם, תבואי עמי, תרצה מים, למלות מים, בבקשה, תפדל. תרצה אתנחתה, תפדל. אוקיי? ותמיד התחברתי לשביליסטים, בעצם לנהל אותו שיחה, קצת להוריד לו... את הלחץ. ומה ששמעת עכשיו משמח אותך קצת? כן, יש כאן איזה תקווה. הכפר נקרא ג'יסר א-זרקא כצירוף של הנחל הכחול זרקא והגשר ג'יסר שנבנה כאן בשפך של נחל התנינים לכבוד בואו של הקיסר הגרמני וילהלם השני ב-1898 לארץ ישראל. שביל ישראל מעלה אותנו למצוק ולתצפית על הים ועל נמל הדייגים הקטן של הכפר. אהלן! זה בינתיים קפה למי שרוצה קפה. אני נשוי עם 8 ילדים. יאללה. תודה רבה. אישה אחת? אני אישה אחת. אנחנו פה היינו 40 דייג. מצב הים על הפנים בזמן האחרון. רוב הדייגים עזבו את הים כי אי אפשר לחיות מהים. מרה קברנית, אין דבר, אין דבר. זה טעם אחר שאוכלים את זה כאן מאשר בבית. בדיוק, וזה נכנס לי לראש, והנה אני בזה. ואני לא רוצה לעשות מזה גדול. אני רוצה בקטנה, כמו בסיני. משתלב. בדיוק, דבר טבעי. לא רוצה אפילו שום מילת מסעדה. אני רוצה מקום שאפשר לאכול בו דג. זה המטרה שלי. שלא צריך לשנות כלום. להשאיר את זה כמו שזה. השביל הזה מתחיל כאן. בין סניף בנק למעיין. לא סלול, לא תמיד מסומן.
השפועה? רציני אתה! ראשונות תמיד אנחנו. ממשיך על הים, ממשיך גם אחר. אנחנו פה בצילום המסורתי של הכנת הקפה של חוג המטיילים מטבעי הלכת של מועדון אביבים. אנחנו עכשיו מרתיחים את הקפה, כרגע שמתי הרבה מאוד קפה שחור והקפה פה הולך לגלוש, תכף אני אוריד אותו. זה הרגע למצוא ציוותים, אנחנו שותים בזוגות, זה חלק מהגיבוש. כיפאק למועדון אביבים! כיפאק! על רקע האקוודוק שמוביל את המים לקיסריה. אנחנו נכנסים לסיור בקיסריה בהדרכתו של אריה מגבעת שמואל, שהוא מדריך טיולים, והוא מעביר לנו על קצה המזלג את תהילת העולם של העיר שהוקמה על ידי אורדוס לפני כ-2,000 שנה. אז הוא אמר להם, אתם יודעים מה? לא רק מקום ראשון, אני אתן גם לשני וגם לשלישי. יוסף בן מתתיהו, לא אני. הוא אמר, זאת אומרת, אז הוא התחילו מקום ראשון, שני, שלישי, אורדוס. אז כל פעם שאתם רואים את זה, אתה רואה, תדעו מי התחיל בזה, שזה הכל התחיל כאן. משת שם מקסים, מקסים. מקסים. מסלול מצוין, אווירה מצוינת. להתראות בטיול הבא. להתראות בטיול הבא.